ברוכים הבאים ללומדת השילוח. היי, נעים מאוד. אני עופר, שליח בחברת UPS, ואני אלווה אותך בלומדה הבאה. כדי להבין קצת את עולם השילוח, אני רוצה שתכיר את הבחור בחנות מאחוריי, חבר שלי, יובל. יובל הוא רוכב אופניים, והוא רוצה לרכוש קסדה חדשה. בוא נצטרף אליו. קודם כל, שילוח הוא שם כללי לשירותי הובלה של סחורות ממדינה למדינה בעולם. בתרשים שלפניך אתה יכול לראות איך נראה בגדול התהליך. המשלח אחראי על התהליך כולו. כפי שאמרתי, עם חברת UPS, חבילה קטנה שאמורה להגיע אל דלת ביתו של הלקוח, תשלח בשיטת בלדרות קורייר. בוא נעקוב אחר החבילה של יובל ונכיר את התהליך ואת בעלי התפקידים שלוקחים בו חלק. השלב הראשון, איסוף החבילה מדלת השולח. שליח UPS אוסף את החבילה מדלת השולח, ממלא את הטפסים הרלוונטיים, מזין את נתוני החבילה בדייד, ומרגע זה החבילה קיימת במערכת וניתן לעקוב אחריה בכל נקודה בעולם.